הסעיף הראשון אתה מדבר על ביטול הקצבאות ביטול הקיצוץ בקצבאות הילדים ב-2016. אז אני רוצה לשאול אותך שתי שאלות. למה לא ב-2015? ומי הולך איתך למהלך הזה? תראי, אני הצעתי את מה שאני חושב שנכון לעשות, ומה שגם, אגב, גם אנשי הביטוח הלאומי, שהוציאו את התחזית הנורא הזאת, ישבו איתי על השולחן וחשבנו על הדברים האלה. א', אני חושב שחשוב מאוד לציין שהקיצוץ בקצבאות הילדים הוא צו השעה. הוא לא דבר שיימשך מעכשיו לאורך זמן. כלומר, הסיפור הזה של מלכודת הקצבאות הוא סיפור שהוא לא לגמרי נכון, כי יש אנשים שהקצבאות האלה מבחינתם זה להיות או לא להיות. משפחה של 5 או 6 ילדים שמקצצים 800 שקלים, מבחינתם זאת הכנסה שהיא הכנסה שאיתה הם אוכלים. ואני בא ממקומות שנגעתי בהם, אבל חשבתי שבעוד שנתיים כשאנחנו נחזיר את הקצבאות, ואם כולם מדברים על מלכודת הקצבאות, אז הנה רעיון מצוין. כל משפחה כזאת, משפחה שהיא מתחת לקו העוני, אנחנו נחסוך לילדים שלה, כי בדרך כלל אלה משפחות שאין להם לא קרן פנסיה ולא קרנות השתלמות, וכשהם מגיעים לגיל 18, זהו. אבל תראה, מה. אני רוצה להגיד לך, שר, כל מה שאתה מדבר, אתה מדבר על תוכניות על עוד 3-4 שנים, משהו כזה, וזה נראה לי כאילו ניסיון קצת להמתיק את הגלולה המרה של מה שחכה לכולנו בשנה הקרובה. הקיצוצים והגזרות שהולכים לפי הביטוח הלאומי שאתה מצוטט אותו, להוביל לפחות עוד 30,000 ילדים אל מתחת לקו העוני.